כשאנחנו מסתכלים על כל כתבי היד של התנ״ך שאנחנו מכירים, מהסוג שאני מדבר כרגע, מהמאה העשירית, הכתר, ודומים <כתר> לו. כתר ארם צובה. כן. אנחנו לא מוצאים פתאום מחלוקות כאלה, שפתאום באחד מהם מופיע משפט נוסף, או מילה נוספת אפילו, או שיהיה כתוב שם ראובן במקום שמעון, או חמישים במקום שבעים. הבדלים מהסוג הזה כמעט ואין, אפשר להגיד, או אפשר להגיד לחלוטין, אין הבדלים מהסוג הזה. כלומר, הצליחו בתקופה די מוקדמת, וככל הנראה... ש... אני... שזה בית שני? So... שזה כנראה ב... ב... בתקופת התנאים, קצת אחרי חורבן בית שני. אחרי חורבן בית שני? כן. אז כבר הם יחדו כבר את המערכת, את הנוסח? אז כבר הצליחו לדחות את הנוסחים שמשתקפים לנו בנוסח תרגום ה-70, ולהגיע לנוסח אחיד במובן הזה, במובן, שלב א', כן? שאין לנו פה מילים נוספות, או משפטים נוספים, או שינוי סדר של אה, מילים. של קטעים בתוך הטקסט. זה השלב הראשון, וגם הוא שייך ודאי לבעלי מסורה. וזה הצלחה כבירה, כי כן, עד בהחלט, היום, כל כך הרבה שנים, אין כמעט הבדלים בין ספרי התורה של כל עדות ישראל, למעט תשעה הבדלים או משהו כזה, yeah, נכון? זה כבר והי... שלב, לשל... כאן אנחנו מגיעים לשלב נוסף. זאת אומרת, לא, בשלב הזה אני אדבר רגע על, ה... על המקרו, על מילים, על... Uh, הבדלים כאלה לא קיימים ודאי. <laughs> uh, ושוב, השלב הזה איננו מתועד. אנחנו רק רואים את, התוצאות, את התוצאה שלו, שפתאום נוסחים שראינו אותם בתרגום השבעים ובנוסח השומרוני, ואולי הם עתיקים, והיו היו ודאי קיימים בתקופות עתיקות, אבל פתאום הם נעלמים ויש אחידות במובן הזה של הטקסט המילולי. עכשיו מגיעים לשלב, לשלב הבא, לשלב של כל אות ואות. כאן הרי אין הבדל ב, במשמעות אם המילה עולם נכתבת ע"ו למד מ', נכתיב מלא, או נכתבת ע"ל למד מ', בכתיב חסר, קוראים בדיוק אותו דבר, המשמעות היא בדיוק אותו דבר, ובכל זאת, בעלי המסורה שאפו להגיע להכרעה ברורה. ואין כלל דקדוקי שיקבע לי אם צריך לכתוב עם ובו בלי וב את המילה, אלא בעלי המסורה אמרו ככה, בפסוק הזה בתנ״ך המילה כתובה בכתיב מלא, בפסוק לידו הכתיב הוא חסר. <אח> איך הם ידעו? כי הם אמרו זה הנוסח היותר מהימן ש... שאנחנו הם סומכים הם עליו, היה ולה... להם ספרים משלהם והחליטו החלטה, הכרעה לגבי כל מילה ומילה בתנ״ך, לגבי הכתיב שלה. אז כמובן יכול להיות שאפשר לדבר מבחינה היסטורית כחוקרים, אפשר לדבר על התפתחות של הכתיב, שבהתחלה הוא היה חסר ולאט לאט הוא התמלא, אבל בשלב מסוים בעלי המסורה הקפיאו את הדבר הזה, והם סברו שזה חשוב קודם כל. זה לא שאפשר לכתוב מה שרוצים, פעם לכתוב עולם בלי ו' ופעם עם ו', אלא במקום 18 מקומות, נגיד בתנ״ך, המילה לעולם כתובה אה, בכתיב חסר, אז צריך ל, לדאוג שבדיוק ה-18 האלה, שלא יהיו 17... עשר... לא, הם ממש לא... ספרו וכתבו, שפה אנחנו מתחברים לאיך לא לא הם העירו את ההערות האלה. כן. תסביר טיפה... כן. איך הם... אמרת שיש ספר... ש... בוא נגיד, באופן תיאורטי נגיד כך, הם ישבו והכריעו בכל מקום מהו הנוסח של הכתיב, וכשגמרו להכריע, הם התחילו לשמר את זה. כלומר, לקשור את זה בכל מיני הערות, שמתארות בדיוק את הכתיב בכל מילה איך, ומילה. איך, איך.